חוויית הלידה מעוררת חששות ופחדים רבים בקרב נשים, בעיקר לקראת הלידה הראשונה. שיטת K, המבוססת על הרפיה עמוקה בשילוב טכניקות שונות של דמיון מודרך, מספקת מענה לטווח רחב ביותר של בעיות, גופניות ונפשיות. אביטל גרינפלד מרדכי, מדריכת הכנה ללידה בשיטת K, תסביר על השיטה ומה התפיסה העומדת מאחוריה. אז מהי באמת אותה תפיסה של שיטת K? לשיטת K התפיסה היא לעזור לאישה לקראת הלידה שאותה היא רוצה. אין לה לידה מסוימת. כל אישה רוצה ללדת בדרך שלה, אם זו לידה טבעית. זה יכול להיות גם לידה עם משככי כאב, כי עד האפידורל השיטה יכולה לעזור. כלומר, האישה בוחרת את שיטת הלידה שלה, וללא קשר למה שהיא בוחרת, זה מפעילים את השיטה. זה עוזר לה להגדיר. איך היא עוזרת? איך השיטה עוזרת? דרך הרפיה מאוד עמוקה, שאותה היא מתרגלת כל יום עד הלידה, וכולל בלידה היא מקבלת דיסק מאוד נעים, מאוד מרגיע, שהיא שומעת אותו כל יום, וככה היא מתרגלת לזה. כלומר, יש איזשהו דיסק שאתם מכינים, זה הדיסק שאתם מכינים לכל מטופלת בנפרד, או איזה דיסק שהוא חוזר ורק משתנה במקצת? הדיסק הוא לכל המודרכות, ויחד עם זאת, בתוך ההדרכה של כל אישה באופן פרטי, אנחנו בונים לה ביחד את תוכנית הרצונות והפנטזיות שלה, והיכולות והכוחות שלה לעצמה. זאת אומרת, זה גם דרך שמיעה של הדיסק, וגם היא רושמת לעצמה את החיזוקים שמתאימים לה. אז מה מיוחד בשיטה הזאת משיטות הרפיה אחרות, משיטות הכנה ללידה שונות? שיטת K מאגדת בתוכה הרבה טכניקות, גם של הרפיה, גם של דמיון מודרך, גם של כלים להפגת כאב, ובעיקר הפגת מתחים בכלל, הפגת מתחים נפשיים. יש את הפחדים לקראת הלידה עצמה, שיש אולי לכל אישה, ויש גם פחדים שהם לאו דווקא קשורים ללידה. זאת אומרת, אישה שנמצאת באיזשהו מתח שקשור לכל מיני דברים, למערכת יחסים שהיא נמצאת בה, לדאגה איך יהיה אחר כך עם הקריירה, אלפי דברים שיכולים להטריד אותה. אז בואי תני לנו כמה הגדים, כמה השאות, כמה שיש באותו דיסק. תני לנו דוגמה. אוקיי, אז אחד הדברים שמאוד מטרידים אישה לקראת לידה זה שהכל יהיה בסדר, שלא יהיו סיבוכים. אנחנו הופכות את זה למשפט שמאוד יכול לחזק, כמו אני בריאה, הלידה שלי זורמת יפה, בקלות, ברכות, התינוק שלי בריא. אם בחורה עושה את זה מחודש חמישי, הלידה שלי זורמת בקלות, או הלידה שלי תזרום בקלות? אז נקודה מאוד חשובה שאתה מעלה, רפי, בגלל שאם אנחנו אומרים בעתיד, הלידה שלי תהיה קלה, יגיע יום הלידה, והתת מודע זוכר שיום אחד היא תהיה קלה, אבל לא היום. ואם היא אומרת היום, מהחודש החמישי, או באיזה חודש היא רוצה להתחיל, הלידה שלי קלה וזורמת ואני בטוחה, אז זה לא גורם א' ללידה מוקדמת, זה לא. וזה כן נותן בה את הביטחון, כי אנחנו משלבים את זה בתוך הרפיה. זאת אומרת, איך זה מתבצע בהדרכה? אני מובילה אותה להרפיה מאוד עמוקה ונעימה, וכשהיא רפויה וכל המוח שקט מכל הרעשים של היום-יום, אני פשוט אומרת לה, את בטוחה, הלידה זורמת, התינוק בריא, את מתמודדת עם הכאבים, והיא מחברת את המשפטים האלה למצב רגוע בגוף. וכשהיא חוזרת על זה יום אחרי יום אחרי יום, זה מגשים את עצמו בלידה. מי זאת אותה K שפיתחה את השיטה, וכמה שנים השיטה קיימת בארץ? שיטת K קיימת בארץ כ6 שנים, פיתחה אותה בארצות הברית פסיכותרפיסטית בשם K ולקינשו, זה השם הפרטי שלה, שיטת K. הביא אותה לארץ תמר אילם גינדין, ואני למדתי אצלה את השיטה לפני הלידה הראשונה שלי, וזה כל כך עזר לי שהחלטתי להוסיף את זה לתחום שלי ולעזור לעוד נשים. מה מידת ההיענות של הנשים בישראל לשיטה הזאת? אני לא שמעתי עליה הרבה קודם. שמעתי עליה, אבל פה ושם. האם נשים מודעות או רק דרך האינטרנט? כל אישה בהיריון מתשאבת לאינטרנט ובודקת את כל מה שאפשר לבדוק, ואז היא מגיעה אליה. גם דרך האינטרנט וגם הרבה מפה לאוזן, כי באמת זה מתאים להרבה נשים ולהרבה סוגים של לידות. זה מתאים לקראת לידה ראשונה, שכמובן יש את הפחדים שלה. זה מתאים ללידות חוזרות, במיוחד אם קודמות היו טראומטיות או לידות קיסריות, זה עוזר לקראת לידה רגילה, ויש הרבה הענות, כי לצערי יש לידות טראומטיות, או אישה שחובה לידה שלא הייתה בדיוק כמו שהתאימה לה, והיא רוצה לעשות חוויה מתקנת. את יודעת, אני עסקתי שנים רבות בהיפנוזה. מה ההבדל בין טיפול היפנוטי לבין הטיפול הזה? למעשה, רוב הטיפול, כפי שאני מבין אותו, זה סוגסטיות היפנוטיות, זאת הרפיה היפנוטית. אני בטוח שגם חלק מהאנשים נרדמות במהלך ההרפיה. נכון. תראה, אני לא קוראת לעצמי עוסקת בהיפנוזה. אסור לך גם להגיד לך את זה, כי... נכון, ואני יודעת שהיפנוזה זה בסך הכל מצב שהוא... טוב, אני לא רוצה
להגיד על ההיפנוזה, אבל כן. אני מובילה לאיזשהו מצב שהמוח מאוד מאוד רגוע, ויכול להיות שזה מופיע בעוד שיטות נוספות. אבל זה כמו מדיטציה, זה כמו התחברות. גם מדיטציה זאת טכניקה היפנוטית. בדיוק. כן, כן. מה ההבדל בין דולה? כלומר, דולה יכולה לעזור לאישה גם בשיטה הזאת? זה לא מפריע? כדולה אני יכולה להגיד לך שדולה נוכחת בלידה ועוזרת לאישה בזמן הלידה. שיטת קיי מכינה ללידה. תודה רבה לאביטל גרינפלד מרדכי ושלומי סמלסון, ולא ניפרד מבלי שנודה לשאר האורחים שליוו את התוכנית שלנו היום. סיימנו. אתם מוזמנים לשלוח לנו שאלות, תגובות, הערות, הכל דרך המייל והפקס. תשמרו על הבריאות שלכם. אנחנו נהיה פה גם מחר. להתראות.